טוב, שבוע טוב לכולם. קודם כל, כמובן יישר כוח לכל מי שבא, גם בזמנים כאלה, לא פשוט בכלל, אבל אנחנו משתדלים להמשיך כרגיל, כמה שאפשר, עם כל ההנחיות וכל הדברים, אבל בסוף מה שחשוב לנו זה שהדברים שאנחנו יודעים שהם באמת מסייעים לכל אלה שכרגע לא יכולים לשבת ולעסוק כמונו בתורה, אלא הם נמצאים בחזית, אבל הם בונים עלינו, שאנחנו את החלק שלנו נעשה בצורה טובה. אנחנו כרגע לא יכולים להילחם, אבל אנחנו כן יכולים להילחם את מלחמת השם, כי מה שהם נלחמים זה בתורה שלנו, ועל כך צריך שיעורים שלמים להוכיח את זה ולדבר על זה ולהוסיף על זה, אבל אנחנו יודעים את זה, הם מדברים על זה בעצמם. ולכן אנחנו עכשיו נכנסים לתוך לכאורה אחת הפרשות המשעממות שיותר שיש בתורה. כל מי שהיה לו פרשת בר מצווה בפרשת, פרשת ויקל פקודי, במיוחד אם הן מחוברות כמו השנה, מצד אחד זה כאילו הרבה חזרה על פסוקים, אבל פרשות ארוכות ומשעממות, וכל פרשת פקודי עוסקת במלאכת המשכן. רש"י שם כותב, כל מלאכת המשכן אדם עושה אותה וכותב אותה. מה הלשון, מה הדבר הזה? אני רק מקריא לכם את הרש"י. בפרשה זו נמנו כל משקלי נדבת המשכן, לכסף, לזהב, לנחושת, ונמנו כל כליו לכל עבודתו. אני חושב שהדבר הזה, בשבילנו, צריך להגיד, זה דבר מוזר. זה דבר מוזר. כל הפרשה הזו, פרשה כל כך ארוכה ומשעממת, כל כך וגם, שמה אנחנו צריכים לדעת את כל הפרטים האלה? כל הפרטים האלה, תרחנות כזו גדולה, ואל תגידו לי שהתורה כותבת הרבה פסוקים מיותרים, כי אנחנו יודעים שאין דבר כזה, אין אפילו אות אחת מיותרת. אין אפילו אות אחת מיותרת בתורה. מאיפה לומדים? למשל, שרץ מטמא. לומדים, זה מחלוקת בין התנאים. האם לומדים את זה מהשרץ, או מהוו של... מההי, מהוו? אז מילים מלאות, פרשות שלמות, וכל פעם יש פעמיים בתורה מפורסמות שיש פרשה שלמה שהתורה חוזרת על זה, ומבקשת מאיתנו לנסות להבין למה התורה חזרה על זה. איפה? אתם יודעים איפה התורה חוזרת פרשה שלמה? סיפור אצל אליעזר עבד אברהם. הוא מספר את כל הסיפור מההתחלה. את כל הסיפור מההתחלה. איזה סיפור? הוא בא ללבן ולבתואל, והוא אומר, ספר להם את כל מה שקרה בבאר עם רבקה. ספר, תגיד להם, תורה בסדר, אנחנו מכירים את הסיפור כבר. אתם מספרים לנו מה היה, לא? אז שאליעזר עבד אברהם יגיד להם, ויספר להם את כל אשר קרה. לא, התורה חוזרת 31 פסוקים. למה? למה? אז שם צריך לתת שיעור. למה? כי אם התורה חוזרת על כל הסיפור, זה לא סתם. ויש שם יסודות גדולים שלומדים רק מהסיפור הזה. שם כתוב את המילים, יפה שיחתן של עבדי אבות, יותר מתורתם של בנים. שזה לעצמו צריך להבין. עוד מקום, אצל יוסף. יוסף, וכשיהודה ניגש ליוסף, כתוב, ויגש אליו יהודה, ואז מה הוא אומר לו? את כל הסיפור שאנחנו כבר מכירים. היה צריך להגיד, ויאמר למשנה למלך, כי הוא לא יודע שעכשיו זה יוסף, היה צריך להגיד לו, את כל אשר קרה. מה אתה מספר את כל הסיפור מההתחלה? תשובה? לא, כל מילה שמה קריטית בסיפור. אז אחרי שאמרתי את כל זה, וכבר פתחנו אופק לשני שיעורים, כי את שני השיעורים שאמרתי עכשיו צריך להסביר. למה התורה חוזרת על פרשה שם, ולמה היא חוזרת על כל המילים האלה פה? אז אצלנו פרשה שלמה שעוסקת בכל פרטי המשכן, ואנחנו לא מבינים למה אנחנו צריכים את הדבר המשעמם הזה, עם כל הפרטים של פרטי המשכן. זה באמת תרחני ברמות שדורשים הבנה. היום אנחנו נלמד 4 סיבות. 4 סיבות. למה באמת כתוב שמה את כל הפרשה הזאת? למה קוראים את פרשת פקודי? יש שם סיפור מטורף, עם 18 פעמים, כמו שאתם כותבים, מטורף
כן, בפעולות שלכם, מאחורי האירוע הזה. סיפור שרובכם לא מכירים, אבל המדרש מספר לנו את זה, וצובע לנו את כל האירוע הזה בצורה מדהימה. כדאי לכם לשמוע את הסיפור הזה, וכבר זה ידליק לכם נורות של וואו, זה לא יאומן, זה בדיוק מה שקרה אז, קורה גם היום. אבל בדיוק. ומה שנשאר לנו לראות זה איך בונים עם. כמו שהיה כתוב לכם בכותרת. 4 יסודות לאיך אנחנו בונים עם. דרך הסיפור הזה. אז בואו נתחיל. אתם רואים בכותרת, כתוב, משה רבנו, למה אתה עונה להם בכלל? למי זה להם? אז בואו נלמד את הסיפור. מספר המדרש, מקור א', שמות רבה נ"א ו'. אלה פקודי המשכן. כל הפרשה הזאת, פרשת פקודי המשכן, וכמו שרש"י אמר לנו, שהקראתי לאין לכם את זה בדף, שרש"י מקריא, כתב להם את כל ענייני המשכן. יש לכולם דפים? כן, לכולם? בסדר? או דפים או טלפון, העיקר שיהיה משהו. חשוב. בסדר, שאפשר יהיה להתרכז. מה זה משנה במה אני מתרכז? העיקר שאני מתרכז. בואו נמשיך. אלה פקודי המשכן. ולמה עשה עמהם חשבון? למה הקדוש ברוך הוא עושה איתם חשבון? למה משה רבנו, עושה איתם חשבון? איפה? מי, מתי? איזה חשבון? הרי הקדוש ברוך הוא יתברך שמו מאמינו. תראו מה כתוב פה. מי מאמין? מי סומך על משה רבנו? לא עוד אחד. הקדוש ברוך הוא. מאיפה אני יודע? שנאמר, לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמנו. אין אף אחד כמו משה רבנו. הקדוש ברוך הוא סומך עליו בעיניים עצומות. אז למה אמר להם משה, בואו ונעסוק במשכן ונחשב לפניכם? למה משה רבנו נותן להם דוח מפורט? כל פרשת פיקודי נכתבת כי משה רבנו צריך לתת דין וחשבון לעם בדיוק לאיפה הלך כל שקל. למה? מה הסיפור? אלא ששמע משה ליצני ישראל מדברים מאחריו. סוגריים, מה זה ליצנים? זה לא רשעים. צריך שיעור שלם בנפרד. ליצנים זה לא רשעים. אלא זה הרבה יותר גרוע מאשר רשעים. רשע יכול לחזור בתשובה. ליצן זה אחד שעושה מכל דבר צחוק. תסתכלו במסילת ישרים, והוא אומר, ליצנות אחת דוחה 100 תוכחות, או 1,000 תוכחות. למה הכוונה? הוא אומר משל, כמגן המשוח בשמן. מה זאת אומרת כמגן המשוח בשמן? זה פעם היה להם מגנים, והם היו מושכים את המגן בשמן כדי שהחיצים, לא רק שהם לא יפגעו בהם, אלא זה נתקע ושלופ מחליק. זה אפילו לא נתקע במגן. שאחר כך צריך להוציא את זה. זה פשוט מחליק. זה הליצן. הליצנות צריך בשבילה לייחד, כמו שאמרנו, שיעור בנפרד, להסביר מה המושג ליצנות. אנשים שעושים מכל דבר צחוק. בשפה שלנו היום קוראים לזה ציניות. ציניות. הציניות הזו עושה, יש לי איזה, ככה אני אמרתי, יש מושג שנקרא ציני, ויש, אתם יודעים באנגלית, כשאתה רוצה להגיד, יש turn, ויש return, נכון? אם אני רוצה לחזור. אז על אותו משקל יש ציני ויש רציני. רציני זה ההפך מציני. אדם שמגלה רצינות. מגלה רצינות בדברים, כי הציניות היא תמיד עושה צחוק מכל דבר משמעותי, אבל זה לא השיעור שלנו היום, אז אנחנו נשים את זה בצד. אנחנו רק הזכרתי את זה כי מדובר פה על ליצני ישראל. איפה שיהיו בעייתיים כאלה, תכף נראה מי הם הליצנים. מדברים מאחריו. שמע אנשים מדברים מאחריו. שנאמר, והיה כבוא משה האוהל, ירד עמוד הענן, ועמד פתח האוהל, ודיבר עם משה. והביטו אחרי משה. הוא שומע אנשים מביטים אחריו, מסתכלים אחריו. ומה היו אומרים? מה הם היו אומרים? רבי יוחנן אמר, בהתחלה שומע דברים טובים. אשרי יולדתו. ומה הוא רואה בו כל ימיו? מה הם רואים במשה רבנו? הקדוש ברוך הוא מדבר עמו כל ימיו. הוא מושלם לקדוש ברוך הוא. זהו, והביטו אחרי משה. עד כאן החלק הטוב. אלה שדיברו דברים טובים על משה רבנו. וזה כנראה היה רוב האנשים. ואז מגיע רבי חמא. רבי חמא אמר, היו אומרים, חמה כדל דברי דאמרם. סוגריים, יש את התרגום. כמה עבה צווארו של בן אמרם. הבנתם מה כתוב פה?
במילים אחרות, אוכל טוב היהודי, אה? מאיפה יש לו... איך הוא השמין ככה? הצוואר שלו, אתה רואה? רואים שיש לו! רואים שהוא שמן. והחבר שלו, כממתיק סוד, אומר לו ככה, ספק שישמעו, ספק לעצמו. חברו אומר לו, אני לא יודע, אני רק שואל, אדם ששלט על מלאכת המשכן, אין אתה מבקש שיהיה עשיר? אני רק שואל, אם הוא היה אחראי על הכסף, אז די ברור איך הוא נהיה שמנמן קצת בצוואר, ואם יש לו כסף, דרך אגב, מאיפה משה רבנו באמת נהיה עשיר? משה רבנו באמת היה עשיר. מי יודע? כתוב פסול לך, מהפסולת של הלוחות, לא ניכנס לזה עכשיו, הפסולת של הלוחות, מזה נתעשר משה רבנו, לא ניכנס עכשיו על מה בדיוק היה, ממה הוא התעשר שם, אבל שורה תחתונה, הוא היה עשיר בלי קשר. אבל לאנשים יש הזדמנות לדבר, אז הם מדברים. כששמע משה כך, דרך אגב, שנייה אחת תעצרו פה, מה אתם הייתם עושים במקום משה רבנו? הרי רוב האנשים, הקדוש ברוך הוא סומך עליכם, בעיניים עצומות. רוב העם חושב שאתם תותחים. מה נשאר? כמה חבר'ה איזה דתן ואווירם כאלה שמדברים על הדברים האלה. מה, בסדר, אז יש כמה כאלה. מי מתייחס אליהם בכלל? מה אתם הייתם מייעצים למשה רבנו? וכאן נמצאת השאלה שנמצאת בכותרת. משה רבנו, למה אתה עונה להם בכלל? למה אתה עונה להם? הם באים, הקדוש ברוך הוא סומך על משה רבנו. העם, רוב העם, 100% מסכים איתו. אז יש כמה אנשים שהם מספרים איזה סיפור, ואומרים, וגם לא אומרים בוודאות, הם לא יודעים, הם רק, תקשיב, אולי, מאיפה הוא נהיה שמן כל כך? מאיפה הוא התעשר? הסיבה היא, כנראה, אין לנו הוכחות, אבל מה לעשות? מי שהיה אחראי על הכסף, ברור שכנראה משהו נכנס לו לכיס, בלי שהוא הרגיש. למה אתה עונה להם בכלל? אז 4 יסודות. למה משה רבנו עונה להם? כי משה רבנו יש לו אחריות לבנות עם. וכדי להבין איך בונים עם, נצטרך להבין איך משה רבנו, המנהיג, עונה כשקורית סיטואציה כזאת. בואו נראה, כששמע משה כך, אמר להם משה, חייכם, נגמר המשכן, אתן לכם חשבון. לא מזכיר לכם משהו? מה הוא אומר להם? מתי הוא עושה להם חשבון? מתי? כתוב. מתי הוא עושה? אחרי שמסיימים. למה? למה לא עכשיו באמצע? זה לא מזכיר לכם משהו כמו היום? מה אנחנו מדברים היום? ייגמר המלחמה, וניתן לכם חשבון. אתם רוצים לדעת איפה הסיגרים, איפה הזה, איפה פה, איפה השם. טפל בזה, אבל מתי? כתוב. חייכם, נגמר המשכן, ניתן לכם חשבון. עכשיו, באמצע בניית המשכן, מבטיח לכם פירוט מוחלט לכל מה שאתם רוצים. תשאלו איזה שאלות שאתם רוצים, תקימו איזה ועדת חקיקה, הכל טוב. תן חשבון להכל, אבל לא באמצע. אנחנו עכשיו באמצע. תראו איך שהמדרש ממש נוגע לחיים שלנו. אמר להם, בואו נעשה חשבון. וזה מה שכתוב, ואלה פיקודי המשכן. לא עשה, אלא מה שנגמרה מלאכת המשכן. מתי הוא עושה? שוב פעם, הדגשה של המדרש. מתי? כשנגמרה מלאכת המשכן. אמר להם, בואו, עכשיו אני מוכן. בואו נעשה לפניכם חשבון. אמר להם משה, אלה פיקודי המשכן. כך וכך יצא על המשכן. עד כאן שלב א'. מה זה? מה זה האירוע הזה? מה האירוע הזה? חכו, אנחנו לא נמשיך את המדרש. אנחנו נותנים עכשיו את יסוד מספר 1. מי פה שמיניסט? שמיניסטית? יש פה כמה, נכון? מה יש לשמיניסטים בישיבה או באולפנה? יש להם אחד הדברים החשובים, זה קיוסק, נכון? דרך הקיוסק אפשר להגיע לטיול שרוצים לעשות, כל ההכתרות וכל הדברים האלה. זה המטרה של הקיוסק. מה צריך לעשות כדי שקיוסק יצליח? זה פשוט. מה היסוד של קיוסק מצליח? אני אומר לכם, ככה אני אומר תמיד לחבר'ה שלי השמיניסטים. אם אתם רוצים שקיוסק יצליח, יש רק 3 אנשים, מקסימום, שאחראים על הקיוסק. רק להם יש מפתח, ואין כניסה בעיקר לשמיניסטים.
למה? כי כששמיניסטים נכנסים, אחרים, שהם לא אחראים על הגמח, על הקיוסק, אז זה הופך להיות כמו גמח. בסדר? אחרי זה, כמובן, אני אחזיר, לא, אני שמיניסט, אני לוקח, ופתאום מגלים, ואני לא מדבר כבר על חלילה, כשמישהו קצת היה צריך איזו הלוואה קטנה, והוא יחזיר אחר כך, כן? כמה שנים אחר כך הוא החזיר הלוואה שהוא לקח חשב שזה גמח, אבל זה הכסף של הקיוסק. היה חסר, היה צריך איזה 1,000 שקל, בגלל זה משהו שהוא עשה איזה תאונה, ורצה לשלם, ולא היה לו מאיפה שאני לקח מהכסף של הקיוסק, ואחרי 6-7 שנים הוא רצה להחזיר, איך תחזיר? זה לכל החברים שלך. המצפון שלו העיק עליו. אבל זה קורה מלא. למה? כי בסוף, בכסף, וזה היסוד הראשון שמלמד אותנו משה רבנו. כסף ציבורי זה לא כסף פרטי. בארנק שלך, תעשה מה שאתה רוצה. תעשה מה שאתה רוצה, זה בעיה שלך. בכסף הציבורי, שקיפות מלאה. מלמד אותנו משה רבנו יסוד גדול, ראשון. אני לא חייב לכם דין וחשבון, באמת זה מיותר, אני לא חייב לכם, הקדוש ברוך הוא סומך עליי. העם רובו סומך עליי. אבל יש יסוד אחד שאותו אני חייב ללמד את העם. שקיפות. בכסף ציבורי זה לא כסף פרטי. ולמה אני אומר את היסוד הזה? כי לכל אחד ואחד מכם בחיים שלכם יצא להיות אחראי על כסף ציבורי. זה יכול להיות גם כשקונים, עושים איזשהו קבוצת פייבוקס, לקנות מתנה למדריכה, או לקומונרית, או אני לא יודע מה, או לרב בישיבה בסוף שיעור א', לא משנה מה. אתה אחראי עכשיו על כסף ציבורי. מה צריך להיות? שקיפות. כולם צריכים לדעת מתי יוצא הכסף, לאן הולך הכסף. ראיתי אחד הדברים יפים שיש נגיד היום בפייבוקס זה, איך שנמשך כסף, כל אלה שחברים בקבוצה הזאת מקבלים איזו הודעה. נמשך, לידיעתך, נמשך כסף מזה. למה? כי זה כסף ציבורי. רגע, אבל אני סומך על הבן אדם. אני הרי סמכתי עליו. הרי אני אמרתי לו, תאסוף את הכסף. להפך, לפעמים אני אומר, תאסוף אותה, רק תאסוף. לא משנה. הוא מלמד אותנו, משה רבנו, את היסוד הראשון, והוא יסוד חשוב מאוד, כי לכל אחד ואחד מכם, אמרתי, שמיניסטים רואים את זה עכשיו ממש בחוש, יש אחראים על כסף ציבורי. והאחריות על כסף ציבורי, אומר משה רבנו, זה לא כמו כסף פרטי. אם זה הכסף הפרטי שאני לא חייב לתת להם בחשבון. אבל ברגע שהם מדברים איתי על מלאכת המשכן, כל שקל הם צריכים לדעת. מה שמביא אותנו ליסוד מספר 2. הראשון, תזכרו, שקיפות. היסוד השני, ממשיך המדרש ומספר, עד שהוא יושב ומחשב, שכח ב-1,775 שקלים, צריך לקרוא את זה. מה שעשה אבבים לעמודים. כלומר, זה היה אבבים של העמודים, והוא לא זכר, הוא עושה חשבון, חיפש לעשות חשבון, והוא לא הצליח, הוא לא מצא. 1,775 שקל. עכשיו, ביחס לכל המשכן, זה גרושים. זה גרושים, זה אפילו לא כלום. אבל משה רבנו עושה חשבון. הוא יושב ככה, הוא אומר, רגע, נעלם לי 1,775. מה כזה חשוב לו? אמר, עכשיו ישראל מוצאים ידיהם לאמור, משה נטלן. הבנתם מה יקרה עכשיו? עכשיו יגידו שהוא גנב. רגע, לא הבנתי. אבל הוא הצליח לתת לכם דין וחשבון על כל, כמעט על הכל. עכשיו 1,775, זניח. אלה שמחפשים אותו, זה לא משנה אליים. הם ימצאו אותו, אני לא רוצה להגיד בבאגס בני, כן? אבל לא משנה, זה אותו, יחפשו, הנה, אתה רואה? אמרנו לך. הנה, הוא לא הצליח למצוא 1,700. ומשה רבנו מבין את זה. מה הוא מבין? הוא מבין שתמיד יהיו אנשים כאלה. עוד יותר הוא מבין. שזה בכלל לא משנה אם יש אנשים כאלה. וזה מה שמשה רבנו מלמד אותנו. זה בכלל לא משנה אם יש אנשים כאלה. זה לא רלוונטי אם ישנם כאלה. ולכן המדרש מתאר לנו, רוב העולם סומך עליך, רוב העולם יודע מי אתה, הקדוש ברוך הוא סומך עליך ב100%. אבל זה כסף ציבורי, ויותר מזה, ככה מייצרים מנהיגות. ואני קורא, ממשיך. מה עשה? העיר הקדוש ברוך הוא עיניו, וראה אותם עשויים ובבים לעמודים. אותה שעה נתפייסו כל ישראל על מלאכת המשכן. מי גרם לו? על ידי שישבו פיסן. מה הסיפור פה? מה קורה פה? התשובה היא, אני אסביר לכם את זה, על ידי
סיפור שהיה לי בכיתה, אחת הפעמים, ראיתי שהחבר'ה שלי לא מקשיבים לי, בכלל. בכלל. לא רגיל לזה, בדרך כלל יוצא לי יותר שהחבר'ה שלי יותר זורמים איתי, אבל היה איזה... כי החבר'ה שלי לא... ממש, ראיתי שהם לא נשמעים לי. זה קרה איזה פעמיים, 3 ברצף, כולל זה שפעם אחת הם עשו משהו שככה, ממש לא... נכנסתי לכיתה, ושמעתי שהם שמו איזה שיר, שהוא באמת, אני לא חושב שראוי לשים את השיר הזה, לא בישיבה, לא בבני תורה, לא באיזה, לא יודע, קיצור, לא מתאים לבני תורה בכלל לשים שיר כזה. ואתה שואל את עצמך, טוב, עכשיו, הכי גרוע זה להיכנס לכיתה ולהגיד להם, מה זה? זה השיר שאתם שמים? מה, קיצור, זה אנחנו לא עושים. אז מה כן עושים? אז הכנסתי לכיתה, כאילו פתחתי את הדלת, שמעתי את השיר, אני אומר לכם, זה שיר שכאילו, אני לא חושב שצריך לשמוע אותו בכלל, כן, המילים מתאימות, לא יודע למה הם שמו את זה. שמו את זה, אתם יודעים, יש ברמקולים שלה, בכל כיתה, היום בכל כיתה, בתקן כבר יש מקרן, ויש רמקולים בכל כיתה, אז קיצור. נכנסתי לכיתה, והסתכלתי עליהם במפנים ככה, ויצאתי החוצה, והלכתי הביתה. חד צדדית. אחרי כמה זמן הם התחילו להתקשר אליי, לשלוח לי הודעות, אני לא עניתי, אז הם שלחו הודעות. הרב, מה קורה? מה, נעלמת? לאן הלכת? אז אמרתי להם, כן, הלכתי הביתה. הרב, אבל למה הלכת הביתה? אז אמרתי להם, אתם באמת רוצים לדעת למה הלכתי הביתה? שלחתי להם את הגמרא הבאה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, דף ו' עמוד ב', אמר רב חלבו אמר רב הונא, כל אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. שנאמר, סוף דבר הכל נשמע, את האלוקים ירא. כלומר, אם התלמידים שלי לא נשמעים, במי הבעיה? ברב, כך כתוב. אמר רב חלבו אמר רב הונא, כל אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים, ואם לא שומעים אותי, אז אני הבעיה. אז הלכתי לעבוד על היראת שמיים שלי. מה אתם חושבים שהיו ההודעות אחר כך? לא, הרב, מה פתאום? זה לא אתה, זה אנחנו, ומה פתאום, למה אתה לוקח את האחריות? אנחנו צריכים לעבוד. אבל זה בדיוק נקודה. כי מה קורה? תסתכלו במקור ג' מסביר התורה תמימה. כי על פי רוב, סיבת הדבר שאין דבריו של אדם נשמעים, הוא מפני שחושדים אותו בנטייה ובפנייה עצמית. מה שאין כן מי שהוא ירא השם באמת, הוא בוודאי אומר מה שאומר בתמימות כמו שהוא. ועזה עליה חשד ממנו, ולכן דבריו נשמעים. כלומר, למה לא שומעים את מישהו? כי מתחילים להגיד, טוב נו, הוא אינטרסנט. זה כמו שאני אגיד, אני רוצה שהחבר'ה שלי ילכו לישיבה. אז יש כאלה חבר'ה שמתנגדים, בסדר, נו, הרב, יש לו אינטרס שאני אגיע לישיבה, הוא נוגע בדבר. אז הוא לא יכול לקבל ממך את העצה הזאת. אז איך מפתחים מישהו שיהיה מוכן להקשיב לך? אם אתה שנים, לאורך השנתיים שאתה מחנך אותו, י"א וי"ב, אתה לא אומר לו, המטרה שלי זה שאתה תגיע לישיבה. זה נכון. אבל אני לא מקבל הרי לפי ראש. לפי כל מי שהולך לישיבה, אני מקבל יותר משכורת. אין לי בזה נגיעה אישית. יש לי בזה רצון. אבל איך מייצרים את זה? אם לאורך השנתיים אתה מדבר איתו, ואכפת לך ממנו, ואכפת לך ממנו במיליון תחומים, אז הוא רואה שאתה לא אינטרסנט, שאין לך איזשהו פנייה אישית, ואז הוא מקשיב לך, ברגע האמת, שהוא צריך לקבל החלטות, לאן הוא הולך. וגם אם הוא רואה שאתה, נגיד, לא, אתה מתאים לך מכינה יותר, או אתה מתאים לך, ואז הוא מרגיש שאתה באמת מכוון אליו. אבל כל זה יכול לקרות רק אם הוא מרגיש שאין לך באמת נטייה אישית. כל עוד הוא מרגיש שיש לך את נטייה אישית, הוא לא יקשיב לך. אז מה זה מה שכתוב? אומר התורה תמימה, אומר רבי חלבו, זה לא שבאמת יש לרב בעיה ביראת שמיים, לרב אין באמת בעיה ביראת שמיים, אלא האנשים לא מספיק מרגישים, אז מה אתה צריך לעשות? תלמד אותם מה עושים. במקום להעיף את זה עליהם, קח את זה אליך פנימה. ותגיד להם, רגע, אז אני הולך לעבוד על עצמי, כי כל עוד אתם חושבים שיש לי פה איזה נגיעה אישית, וזה מה שעושה משה רבנו. משה רבנו, במקום לצעוק עליהם, תראו איך מסתיים המדרש, מי גרם לו? איך הוא הצליח למצוא, איפה נמצא 1775 האלה, שאיפה הם נמצאים? בבבים של העמודים. למה הוא שכח אותם? דרך אגב, איך קוראים את זה בפסוק? בפסוק קוראים את זה, ואת האלף, אומר הגאון מווילנה, למה קוראים את זה ככה? ואת האלף,
כי זה צליל כזה שהוא נזכר. פתאום הוא נזכר בזה. כי זה פרט כזה קטן ולא שולי, לא חשוב, זה נמצא בבבים של העמודים. הוא בכלל לא ידע מה זה. בכלל לא זכר את זה. מה גרם לו שיזכור? על ידי שישב ופיסן. על ידי זה שהוא לקח את זה אליו פנימה, ולא העיף את זה עליהם. הוא אמר להם, מה, אתם חושדים בי? מה, 1775? זה מה שעכשיו מעניין אתכם? אמרתי לכם פירוט על הכל. אל תיכנס. אתה רוצה לבנות עם? אתה רוצה שאנשים ילכו אחריך? אל תגיד להם, אתם לא בסדר. מה תעשה? אומר רבי חלבו, כל אדם שיש בו יראת שמיים, דבריו נשמעים. לך תבדוק, איך אתה מייצר את זה שאנשים ילכו אחריך. איך? תיקח את הפנימה. מה יקרה? כמו שהחבר'ה יתחילו לשלוח הודעות. מה הם שלחו? הרב, לא יראת שמיים שלך. אנחנו צריכים לעבוד על יראת שמיים. זה לא באמת היה בסדר מה שזה. אבל אם הייתי נכנס בהם ואומר להם, מה אתם שמים? אז אמרו לי, אז הם היו, אוטומטית זה מייצר התנגדות. ומה הם אומרים? נו, אפשר לחשוב, מה, אי אפשר לשים איזה שיר? מה, זה כזה בסיפור? מה אתה עושה עסק מזה שיר? אבל במקום להיכנס ולייצר את הפעולה המתנגדת, אומר רבי חלבו, בעומק של הדברים, הוא לא בא לערער על יראת שמיים של הרב. הוא בא להגיד, הם עדיין מרגישים שאתה מפנה את האצבע אליהם. תיקח את זה אליך. תראה שהם יבואו אחריך. זה היסוד השני. אז היסוד הראשון, שקיפות. היסוד השני, מנהיגות. איך מייצרים מנהיגים? מנהיגים זה לא כאלה שבאים ואומרים לתלמידים שלהם מה לעשות, אלא הם סוחבים אותם אחריהם, וזה היסוד השני. וכאן מגיע היסוד השלישי. תגידו לי, אתם מותר לספור יהודים? איך סופרים? סופרים כיפות. מה עוד סופרים? איך סופרים? הושיע את עמך וברך נתתך. דרך אגב, יש עוד דרך לספור. מי שרעב, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, המוציא לחם מן הארץ. זה גם 10. שסתם אמרתי את זה עכשיו? לא סתם אמרתי את זה. גם אני חושב בתך שזה סתם. זה לא סתם. למה? למה שמים? יש מקור לזה. יש מנהג לשים 10 אצבעות על הלחם, כשמברכים על הלחם. זה המנהג. עכשיו אתה חושב, זה המנהג. זה לא. למה? כי בברכה על הלחם כמה אותיות, כמה מילים יש? 10. אז הנה עוד דרך לספור. פעם אחת מישהו ממש הצחיק אותי, אבל חשבתי הוא צודק. הוא נכנס לאיזה מקום והוא רצה לספור אם יש מניין, אז איך הוא ספר? לא 1, לא 2, לא 3, לא 4. זה טריק, מעניין, הוא לא סופר כאילו. הוא לא סופר. אז זה מעניין, נחמד, פתרון נחמד. טוב, אבל עכשיו אנחנו צריכים להבין, למה באמת לא סופרים? למה באמת אנחנו לא סופרים אף אחד? תסתכלו במקור ד'. כי תישא את ראש בני ישראל לפקודם ונתנו איש כופר נפשו להשם בפקוד אותם ולא יהיה בהם נגב בפקוד אותם. אומר רש"י כי תישא לשון קבלה כתרגומו. כשתחפוץ לקבל סכום עניינם לדעת כמה הם, אל תמנם לגולגולת, אלא ייתנו כל אחד מחצית השקל ותמנה את השקלים ותדע מניינם. ולא יהיה בהם נגף, שהמניין שולט בו עין הרע. כלומר אומר רש"י, כמו שכתוב בימי דוד, שהיה דבר שם, שמה הכוונה? שאנחנו לא סופרים. והשאלה הנשאלת היא, מעבר לזה שאתה טכני אתם יודעים שלא סופרים, מה הבעיה בזה? למה אם סופרים זה בעיה? מה הבעיה בלספור? אז למה שולט בזה עין הרע אם סופרים? מה זה? ואז מה הבעיה? מה זה? מעולה, מעולה, תוכיח. מה זה? כן, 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 הנה, זה מה שאמרנו על דוד, בימי דוד. כן. אז זהו, אבל מה עומד מאחורי זה? אז בואו ניכנס לעומק של הדברים ונוכיח את הדברים שלך, בסדר? יפה מאוד. היו לוחות ראשונים והיו לוחות שניים. מה ההבדל בין הלוחות הראשונים ללוחות השניים? תסתכלו, מקור A. ואיש לא יעלה עמך, וגם איש על יראה בכל ההר, גם הצאן והבקר על יראו אל מול ההר ההוא. אומר רש"י, הראשונות על ידי שהיו בתשועות וקולות וקהילות, שלטה בהן עין רעה. אין לך יפה מן הצניעות. אין לך דבר יותר יפה מהצנוע. וכך כותב גם המדרש במקור ו', פסול לך ויהיה נכון בבוקר. כך בראשונה, והיא ביום השלישי ביות הבוקר, וכאן, וגם איש על יראה. לוחות הראשונות עד שניתנו בפומבי, לפיכך שלטה בהן עין הרע ונשתברו. וכאן אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך יפה מן הצניעות. שנאמר, ומה השם דורש מעמך? כי אם עשות משפט ואהבת חסד ויצניע לכת. מה אנחנו רואים פה?
אנחנו רואים פה בעצם שלוחות הראשונות ניתנו בפרסיה. ובגלל שהם ניתנו בפרסיה, הם נשברו. הלוחות השניים ניתנו בצינה. ובגלל שהם ניתנו בצינה, לכן הם החזיקו מעמד. מה כל אחד מכם עכשיו צריך לשאול? האם ידעת את זה? יופי, מי שואל את השאלה הזאת? שואל השפת אמת, תראו במקור זין. ברש"י, אין לך יפה מן הצניעות וקשה. למה לא נתן גם את הראשונות בצינה? רגע, אז למה את הראשונות לא נתת בצינה? אם אתה רואה, אתה יודע שבפרסיה יש עם זה בעיה, אז למה לא ניתנו גם הלוחות הראשונים בצינה? את השאלה הזאת צריך, קודם כל אחד צריך היה לשאול את השאלה הזאת. זאת שאלה קלאסית, שכל אדם צריך לשאול, אמרתי את זה כבר כמה פעמים. שאלות זה שאלה של ילד. וכתוב במשנה, הלומד ילד דומה כמי שלומד על נייר חלק. הלומד זקן דומה כמי שלומד על נייר מחוק. מה הכוונה בזה? שאנשים מבוגרים, כשאתה מלמד אותם, אז הם כבר אחרי שהם, זה כמו נייר מחוק כזה, זה לא רואים כל כך ברור. אבל כשאתה מלמד ילדים, אז הכל כמו דף חלק, הם קולטים הכל, כי זה הכל נקי, או אין להם דעות קדומות, דברים מוקדמים, הכל. אבל לפי זה איך היה צריך להיות כתוב? המלמד ילד, או המלמד זקן. המלמד ילד, או המלמד זקן, אבל לא כתוב ככה. כתוב הלומד. למה? כי זה לא קשור למי אתה מלמד. זה גם לא עניין של גיל. זה קשור לאיך אתה לומד. האם אתה לומד כמו ילד, או שאתה לומד כמו זקן? אם אתה לומד כמו זקן, אז אתה כל פעם נכנס, כן, שמעתי, כן, אני מכיר את זה, כן, ואז אתה כבר לא מצליח ללמוד כמו שצריך. הלומד ילד, זה אדם שלומד כמו ילד. כל הזמן הוא שואל שאלות, ושאלות מצוינות, כי זאת שאלה שכל אחד היה צריך לשאול. רגע, אז כתוב מפורש במדרש, שלוחות שניים שניתנו בצינה, הם הרבה יותר טובים, כי עובדה שמחזיקים מעמד. אז למה את הלוחות הראשונים? נתנו בפרסיה. אז יש פה הסבר ארוך של השפת אמת, אנחנו לא ניכנס אליו, אבל אנחנו כן ניכנס לעומק של מה זה אומר בצנעה. כי באמת הלוחות הראשונים היו צריכים להינתן בפרסיה. למה? כי הפרסיה מלמד על התלהבות. והשפת אמת הולך פה לאורך כל הדרך, והוא מדבר על הפרסיה הזאת, על ההתלהבות הגדולה שהייתה במעמד הר סיני. אבל מה קורה להתלהבות אחרי הרבה זמן? היא דועכת. וכאן היסוד מתחיל. אומר הפסוק במקור ח', אומר אחרי חטא העגל, וידבר השם אל משה לאמור, לך רד, כי שחט עמך. אשר העלית מארץ מצרים. מה זה מיד מדליק לנו? לך רד, כי שחט עמך, מה זה עם שלך, מה זה לא עם שלך? הקדוש ברוך הוא אומר לו, לך רד. מה זה לך, רד? אתה צריך להגיד לו רד, תגיד לו לך. מה זה לך, רד? כי שחט עמך. ובסוף, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תקשיב, לא מתאים לי איתם, תגיד להם שהם מחוקים, ועשה אותך לגוי גדול. מה כתוב שם באמת בפסוקים? כי הרי משה רבנו לא מוותר. להפך, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, מאותו רגע הוא מתחיל להתחנן על עם ישראל. למה? הקדוש ברוך הוא אמר שעשה אותך לגוי גדול. אומר המדרש במקור ט', תהפכו את הדף לצד השני. התחיל. הקדוש ברוך הוא ליתן למשה שבילים, שיבקש עליהם רחמים. מניין? מאיפה אנחנו יודעים שדווקא פה רואים שהקדוש ברוך הוא אמר לו, לא, אתה לא שומע אותי טוב. אני אומר לך שאני רוצה להרוג אותם, אבל אתה צריך לשמוע משהו אחר. מה? מניין? אמר רבי יוחנן למעלה כתוב, לך רד. ואחר כך הוא אומר, ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, ואין אמירה אלא לשון רך. ויאמר, הקדוש ברוך הוא אומר ויאמר ולא וידבר. וידבר זה לשון קשה, ויאמר לשון קלה. היית צריך לשמוע את זה. כאדם שיש בליבו על חברו, והוא מבקש להתפייס לו, והוא אומר לו, אמור, מה עשיתי לך שכן עשית לי? כלומר, יש את הקטע הזה שלפעמים מישהו פגע בך, או מישהו פגע בך, ואתה רוצה שהוא מבקש ממך סליחה, אבל הוא בכלל לא בכיוון. אז מה אתה אומר? אתה ניגש אליו, ואתה אומר לו, סליחה, תגיד לי, מה עשיתי לך שככה עשית לי? מה אני בעצם מנסה לייצר? אני מנסה לייצר אצלך שאתה תבקש ממני סליחה. אז מה אני עושה? אני פונה אליך בטענה כאילו על מה גרמתי לך שככה עשית. ואומר הקדוש ברוך הוא, זה מה שקורה פה. אני עכשיו אומר לך, משה רבנו, אתה צריך לשאול אותי למה עשיתי ככה לעם הזה, כדי שתוכל לכפר עליו. כיוון ששמע משה, הקדוש ברוך הוא דברים רכים,
התחיל מבקש עליהם רחמים, שנאמר ויכל משה. לך רד, אמר לו ריבון העולם, אתמול אמרת לי ועלית אתה ואהרון עמך. וכן, ואל משה אמר עלה, אתה במקום לדבר איתי לעלות, ופתאום אתה אומר לי לך רד? אמר לו לא בשביל כבודך אתה עולה לך, נראה לך שאתה עולה בשבילך? אלא בשביל כבוד בניי. אמרתי לזקן שלהם, והנה מלאכי, זה יעקב, והנה מלאכי אלוקים, עולים ויורדים בו, מהו בו? אלא כך אמרתי לו, כשיהיו בניך צדיקים, הם מתרוממים בעולם ועולים, וכן שלוחיהם מתעלים עמהם. אבל כשהם יורדים, הם ושלוחיהם בירידה. לך רד, למה? כי שיחת עמך. אמר לו, הואיל וחטאו, אתה והם בירידה. מה אתה חושב? שכשהעם שלך חוטא, זה העם חוטא? אתה תמונת מראה של העם שלך. כשהם יורדים, גם המנהיג שלהם יורד. ומשה רבינו פתאום מבין את זה. תסתכלו בשפת אמת על מקור י' במדרש על פסוק לך רד. מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו. העניין הוא, כי גם הירידה הוא לימוד מדרגה של הצדיקים. שעל ידי שבירידת ישראל מורידים עצמם עמהם, על ידי זה מעלים אחר כך הכל. הרי הקדוש ברוך הוא אמר לו ועשה אותך לגוי גדול, ומיין משה רבינו עליו השלום בזה. מה הוא עושה? שובר את הלוחות. שעל ידי שלא רצה להפריש עצמו מכלל ישראל, הוא מסר חלקו לציבור, לכן האותיות היו פורחות. וזה למד משה רבינו ממאמר לך רד. הנ"ל וזכה וזיקה את הרבים והעלה את כולם. כמו שכתוב אחרי זה, לך עלה אתה והעם אשר איתך. כלומר, מה היסוד שמלמד אותנו עכשיו משה רבינו? אם אתה דואג לעצמך, ועושה, אומר הקדוש ברוך הוא, ועשה אותך לגוי גדול. אם משה רבינו היה אומר לו, הקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה? סבבה. יאללה, בוא נתחיל ממני מחדש. מה המסר שהוא מעביר לעם? מה המסר שהוא מעביר לעם? שהלוחות הראשונים שניתנו בפרסיה, הגודל הזה, העוצמה הזאת, כשכל העם היו מחוברים, זה דבר גדול. אבל עכשיו, כמו שאתה אמרת יפה, אני צריך לרדת, לוחות שניים איך הם ניתנו? בצינה. מה זה בצינה? כל אחד מעם ישראל, הוא חשוב. ולכן אסור לספור. למה? כי מה קורה כשאני סופר? אנחנו יודעים את זה, כי לא אומר רובכם. תארו לעצמכם שסופרים את עם ישראל. מה קורה כשסופרים אותנו? כמה אנחנו נהיה? אם יספרו אותנו, כמה אנחנו נהיה? כמה מיליונים? רוב האומות הם הרבה יותר מאיתנו. איזו טעות יקרה אם יספרו אותנו? מה יקרה אם יספרו אותנו? אנחנו נרגיש פתאום חלשים. לכן לא סופרים את עם ישראל. כי עם ישראל אף פעם לא היה מספר. אתם יודעים, ביום השואה עשו דבר גדול. למה? כי יש 6 מיליון יהודים שנהרגו, מה שאנחנו יודעים, כן? 6 מיליון, ואז כשאומרים 6 מיליון, זה הופך להיות מספר. ולכן מה עשו? בשנים האחרונות לקחו נר נשמה, עושים את זה גם ביום השואה וגם ביום הזיכרון, נר נשמה, ומסביב לנר נשמה יש מודפס שם של מישהו. ואומרים לך כל שנה, תתייחד עם איזה אחד מהם. למה אומרים לכם לעשות את זה? בגלל שברגע שזה 6 מיליון, זה הופך להיות מספר. ומספר זה דבר מטורף, זה דבר מפחיד, זה דבר אי אפשר לאחוז אותו. ואז ברגע שאתה מדבר על מספרים 6 מיליון, מה אתה מאבד? את האינדיבידואל, אתה מאבד את הבן אדם הספציפי. וכל שנה אני מתייחד וחושב על הבן אדם הזה, על הילד הזה, מה הוא היה, איפה הוא היה יכול להיות, באיזה גיל הוא היה, מה אני הייתי עושה בגיל שלו, מה זה? כל מיני דברים שגורמים לך לרדת לפרטים. זה הצינה. אומר משה רבנו, אם אני עכשיו, אומר לקדוש ברוך הוא, צודק, בוא נתחיל ממני. אני לא מבין את המסר שהקדוש ברוך הוא אומר לי, לך רד כי שיחת עמך, הלוחות השניים יינתנו, איך? בצינה. למה? בגלל שמה שקורה כשיורדים לצינה, זה הדבר הבא, תסתכלו, נתחיל מהקטע שכותב עמיחי ונינו, במקור י"ד, ואז נחזור למה שכותב הרב במקורות י"א י"ב. אומר, אתם מכירים את עמיחי ונינו, השם יקום דמו? זה דוגמה, אני אומר עוד פעם, לקחו את הבחור הזה, דוגמה לבחור שהיה לו כוחות אדירים. ואני אומר עוד פעם, אנחנו הבאנו אותו בסוף טיול שנתי, אני צריך לספר לכם על זה בהזדמנות, זה קשור לשיעור אחר, הבאנו אותו בסוף שיעור שנתי,
ואבא שלו חשש מאוד אם החבר'ה יקשיבו. אתם יודעים, בטיול שנתי בלילה בגולן, איפה האנשים היו עייפים? האנשים ישבו והקשיבו, עשו הכל כדי להקשיב לכל ההרצאה שלו. באמת הייתה הרצאה מדהימה. אבל תראו מה הוא כותב. אני אומר, מי שיקרא, יש מדי פעם מפרסמים, בטח בסטטוסים אתם רואים, כל מיני משפטים שלו ודברים. לא יאומן מה בחור כותב בגיל הזה. גבורת השדרה תלויה היא בעץ. דורשת היא מעמד אל מול הכוחות. מעמד איתן, שאינו מתכופף בתפניות הזמן. עץ ייחודי, עץ ייחודי, בעל חזון יהודי. וההכרה בעתה בחרתנו. להכיר שנבדלנו, כמו בפרט, גם בחיי האומה, מפעמת נשמה, נשמת ישראל. והיא מחיה אותנו, ויוצקת תוכן לחיינו הלאומיים. בעצמיות האומה, אחת התכונות היא הצניעות, האינטימיות. צניעות מאפשרת להתעסק במהות. אומה צנועה הוא אומה שיש לה את עצמה, והיא מכירה בגודלה. כותב הרב, האדם צריך להיחלץ ממסגרותיו הפרטיות. אם אתה רוצה, אתה חייב לרדת לרמת הפרט. יש לך את כל העם, זה דבר מפורסם, זה דבר אבל מה עם כל אחד? מה עם הפרט? עם כל... ולכן משה רבנו עושה חשבון אחר. עושה חשבון. ושמה? צריך להיחלץ ממסגרותיו הפרטיות. משה רבנו זה הסמל לפרסיה, למישהו שמרגיש את כל העוצמה. אבל אתה צריך לצאת מהמסגרות הפרטיות שלך, ממלאות את כל מהותו, עד שכל רעיונותיו סובבים תמיד רק אחר דבר גורלו הפרטי, זה מוריד את האדם לעומק הקטנות, ואין קץ איסורים גשמיים ורוחניים המסובבים בזה. אבל צריך שתהיה מחשבתו, ורצונו, ויסוד רעיונותיו נתונים לכללות הכל. ומזה תתבסס אצלו גם הפרטיות שלו בצורה ראויה. כלומר, אומר משה רבנו, הסיפור הוא סיפור, אולי אני אמחיש לכם את זה, על איזה סיפור היה פעם, מנצח איטלקי, לפני איזה 200, לא יודע, 150 שנה. מנצח איטלקי, קראו לו ארתורו קונסטניני. בסדר? ארתורו קונסטניני. היה מנצח עולמי. עולמי. יום אחד, קיצור, איזה עיתונאי אחד רצה לראיין אותו. עיתונאי אחד רצה לראיין אותו. הוא לא הצליח לראיין אותו. הוא לא הסכים להתראיין. הוא שיגע אותו, הוא אמר לו, תקשיב, אני חייב איתך ראיון. הוא אמר לו, כל פעם הוא דחה אותו בקש, שורה תחתונה, יום אחד, הוא מתקשר אליו ואומר לו, תקשיב, זהו, החלטתי, אני חייב לראיין אותך. לא בסדר, אין בעיה, אבל הערב אתה לא יכול לבוא. זאת אומרת, למה הערב אני לא יכול לבוא? הוא אומר, כי הערב אני צריך להקשיב לקונצרט שאני עשיתי אותו, אני יצרתי את היצירה הזאת, ואני צריך להקשיב לקונצרט, אבל אני לא יכול להיות שם, הקונצרט הזה נמצא במקום רחוק, ואני לא יכול לנסוע מבחינה בריאותית, ולכן אני לא יכול שמישהו יפריע לי הערב, אני צריך להקשיב לזה. הוא אומר לו, איך אתה מקשיב לזה? אני מדבר איתכם על לפני הרבה מאוד שנים, דרך גלי רדיו, איזה רדיו כזה, ישן כזה שהוא מקשיב. אז הוא אמר לו, וואו, אני אגיד לך את האמת, לא מראיין אותך, רק תיתן לי לבוא לשבת שם בערב, לראות אותך, מקשיב, אני רוצה לראות מה אתה עושה, רק לראות אותך, מה אתה מקשיב? למישהו אחר שמעביר את הקונצרט הזה במקומך, מה אתה רוצה לראות שם? אני צריך לשמוע. אני רק רוצה לראות את זה, מבטיח לך שאני לא אשאל אף שאלה. וכך היה. לא שאל אף שאלה. מגיע לשם, מתיישב, הבטיח לו לא מדבר מילה. ארתורו קונסטניני הזה, שואל אותו, ארתורו קונסטניני הזה, מתיישב, מקשיב, והיה קונצרט מדהים. המראיין, העיתונאי הזה, הוא אומר לו בסוף, תגיד לי, רק לשאול אותך, נכון היה קונצרט מדהים? היה מעולה. אז הוא אמר לו, היה קונצרט מעולה, אבל היה חסר שם משהו. היה חסר? מה היה חסר? אז הוא אומר לו, תקשיב, בקונצרט הזה אמור להיות 15 כינורות. היו רק 14. מה? איך אתה יכול לשמוע דרך גלי רדיו שהיה חסר? אתה סתם. קיצור, הוא לא התייחס לבוטנות, אבל הוא הבטיח שהוא לא מדבר, אז הוא אמר לו, חשב לעצמו. למחרת הוא התקשר. להתקשר פעם זה לא היה כזה סיפור פשוט, אבל הוא התקשר כדי להשיג את אותו מנצח. והוא מתקשר עליו ואומר לו, תקשיב, שמעתי אתמול את הקונצרט שלך, דרך גלי הרדיו, היה קונצרט מדהים, אני אומר לך, כל כך נהניתי, אממה, שיש לי שאלה לשאול אותך, תענה לי בכן ולא. תגיד לי, כמה כינורות היו שם?
אז הוא אומר לו, מעניין למה אתה שואל את השאלה הזאת. הוא אומר לו, אמרתי לך, תגיד לי רק אם היה חסר כינור. אז הוא אומר לו, מאיפה אתה יודע? הוא אומר, תקשיב, היה אמור להיות 15 כינורות. היו רק 14. פשוט מה שקרה זה שבן אדם אחד לא הרגיש טוב, והבריז לי ממש רגע לפני ולא היה לי דרך להחליף אותו. אז היו רק 14 כינורות, אבל תגיד לי, איך ידעת? הוא אומר לו, עזוב, לא משנה. הוא מתקשר לארתורו קונסטנטיני הזה, והוא אומר לו, תגיד לי, אני הבטחתי לך שאני לא אשאל אותך אף שאלה, אבל אני לא יכול. אתה חייב להסביר לי, איך ידעת? זה הרי לא הגיוני. איך אפשר לשמוע שחסר כינור אחד מתוך 14? מילא לא היה כינור בכלל. אבל איך ידעת? אז הוא אמר לו את היסוד שאנחנו רוצים ללמוד עכשיו, היסוד השלישי. בשבילך, שאתה לא יצרת את החבורה הזאת של המנגנים, אם הוא 14 או 15, גם אם היה 13 לא היית מרגיש, 13 גם לא היית מרגיש. אבל אני יצרתי את זה. ואני בתור זה שיצר את כל העסק הזה, אני מרגיש אפילו על אחד. אני מרגיש אפילו על כינור אחד. אתה שלא יצרת את זה, אתה באמת לא שם לב לזה. אבל אני הרי יצרתי את זה, וזה מה שאומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. תגיד לי, מה אתה חושב? אפשר לעשות אותך לגוי גדול. אפשר לפתור את הבעיה. אבל, מה איתך? אתה לא מבין? אומר משה רבנו, עכשיו הבנתי. מה זה בצינה? בצינה זה לרדת לדאוג לכל פרט בתוך עם ישראל. למה? כי אם אני אקח אותם כמספר, אז מה זה 14, 15 כינורות? אבל הקדוש ברוך הוא, כל אחד ואחד הוא קריטי. כל אחד ואחד הוא קריטי. אי אפשר לוותר אפילו על יהודי אחד. ואת המסר הזה רוצה הקדוש ברוך הוא להעביר לנו. ולכן משה רבנו, תשובה שלישית, עושה להם חשבון. למה? כי אתם יודעים מי תרם למשכן? מי תרם למשכן? מי תרם? כל אחד, מי תרם? אבל הנשים התחילו, בזכות נשים צדקניות, הרי כמובן הכל התחיל מהנשים, ואז כתוב, ויבואו האנשים על הנשים, מה קרה? הגברים, שוב פעם, ראו שהנשים לוקחות, אז הם באו וגם כן נתנו, אבל מי עוד הביא? גם ילדים. גם ילדים הביאו. אפילו ילדים קטנים הביאו. כל מי שהיה לו הביא. ואם משה רבנו לא עושה להם חשבון, אז מה הוא בעצם אומר עכשיו? אם משה רבנו לא עושה להם חשבון עכשיו על כל שקל, גם על ה-1775 האלה, הקטנים האלה, מה הוא בעצם אומר? מה המסר שהוא מעביר? טוב, השקל שלך אפשר היה גם בלעדיו. חלילה, אותו ילד עומד שמה, הוא הביא רק שקל, או שניים, כי זה מה שהיה לו, זה מה שהוא אסף בקופה, ואת זה הוא הביא למלאכת המשכן. ומה הוא מרגיש עכשיו? טוב, אם 1775 שקל לא משנה, אז גם השקל שלי לא משנה. ואם השקל שלי לא משנה, אז אני לא משנה. ואת הנקודה הזאת משה רבנו חייב עכשיו לבטל, ואומר לקדוש ברוך הוא, אם אתה רוצה להבין איך מייצרים עם, זה לעולם לא יקרה בשום צורה שהיא, אם אתה לא תראה לכל אחד שהוא חשוב. ואם אנחנו עוסקים בנקודה הזאת, אז זה מה שמסביר לנו למה הלוחות השניים ניתנו בצינה. כי הלוחות הראשונים היו בפרסיה, בכל עם גדול. אבל הלוחות השניים ניתנים בצינה, כי אנחנו גם כן אוהבים את הדברים שנעשים בפרסיה. למה? המעשים הגדולים שלנו, מה שאנחנו מקבלים עליהם דרגות. אבל יש הרבה דברים שאנחנו עושים בצינה, שאף אחד לא יודע. אם שטפת כלים או שטפת כלים בבית, אף אחד לא יודע על זה. למה זה נחשב בעינינו פחות? למה זה נחשב בעינינו פחות? כי אף אחד לא יודע על זה. גם אנחנו מכורים להרבה דברים שהם קורים בפרהסיה. הדברים שקורים בפרהסיה, אנחנו אוהבים לעשות אותם. אומר משה רבנו, אם אני רוצה שאתם תחשיבו כל מעשה קטן שלכם, אז צריך לשבור את הלוחות האלה שניתנו בפרהסיה, ומה לעשות? לתת את הלוחות בצינה. הפרהסיה היה קריטי, כי הפרהסיה מלמד על ההתלהבות. אבל בואו נראה אתכם עכשיו, מעבירים את אותה התלהבות של הפרהסיה לשטיפת כלים בבית, לזריקת פח, לעשות את הדברים הכי בנאליים, שאף אחד לא ידע עליהם. דוגמה קטנה, יש סל כביסה באמבטיה, אבל מישהו תפס את האמבטיה. מה עושים הרבה פעמים? זורקים את הבגדים ליד האמבטיה, בתקווה שמישהו יאסוף אותם, אחר כך ישים אותם בסל כביסה. יכולים לעבור על זה ליד זה 10, 15 פעם, או שרואים שהפח כבר עלה על גדותיו, ואתה גם תוקע איזה משהו.
אבל למה? למה אנשים לא לוקחים את זה? כי זה דבר שאף אחד לא מקבל עליו. כאילו איזה דרגה. זה הדברים שנעשים בצנעה. האם אנחנו רוצים להחשיב גם את הדברים שאנחנו עושים בצנעה? זה השיעור שמלמד אותנו משה רבנו. אומר משה רבנו, גם על הלבבים של העמודים. כי מי יודע איזה ילד תרם? אז תשובה מספר 3. תשובה מספר 1 הייתה שקיפות. תשובה מספר 2 הייתה איך מייצרים מנהיגות. על זה שלוקחים את זה פנימה. תשובה מספר 3, כל אחד חשוב. עכשיו תשובה אחרונה, תשובה מספר 4. תסתכלו במקור ט"ז. ויבואו אנשים על אנשים כל נידי והביאו כך וכנז וכו' וכו', וכל אשר הניף תנובת זהב להשם. אומר הירושלמי, במסכת שקלים, פרק א' הלכה ה', רבי יהודה בן פזי בשם רבי, אין נקרא ולא נבהת? נבהת הכוונה, נבהל? לטובה, כתוב כל נדיב לב. לרעה, והתפרקו כל העם את נזמי הזהב אשר באוזניהם. שמעתם מה כתוב פה? לטובה, כשהם רצו לתת לטובה במשכן, כל נדיב לב. לרעה, והתפרקו כל העם. איך יכול להיות? שואל רבי יהודה בן פזי, אני לא מבין. איך אפשר לקרוא את הפסוקים האלה? שם כל העם נותן, ולמשכן כל נדיב לב. אמר רבי אבא ברכה, תשובה, אין אתה יכול לעמוד על אופי של אומה זאת. נתבעים לעגל ונותנים. נתבעים למשכן ונותנים. מה? איזה תשובה? מה אתם הבנתם מהתשובה הזאת? הוא לא ענה שום דבר. הוא רק ענה שכשהם נותנים לזה הם נותנים, כשהם נותנים לזה הם נותנים. וזה לא נכון. יש פה תשובה אמיתית ויסודית. שימו לב מה כתוב פה. כל נדיב לב, כמו שאמרנו, שמה, כל נדיב לב. אבל לרעה, איך כתוב שמה? והתפרקו. מה זה התפרקות? מה זה התפרקות? באמת, יסוד רביעי. משה רבנו מלמד אותנו איך צריך להסתכל על אנשים שהם נודניקים כאלה. כמו דתן ואבירם, כמו האנשים האלה שבאים ושואלים אותם השאלה, איפה הכסף? אתה רוצה לדעת איך עונים? מלמדים עליהם זכות. מסתכלים עליהם בצורה חיובית. איך? אתה צעקת, שאלת אותי רבי יהודה בן פזי, פה כתוב כל נדיב לב, שם כתוב לרעה והתפרקו כל העם. אתה לא רואה שהתשובה כתובה בתוך השאלה? כשאנשים מתפרקים, הם מוכנים לתת הרבה. למה? כי זה פורקן יצרים. כשהולכים להתפרק, אז בחופשיות. אבל כשנותנים לארגון של צדקה, שימו לב, כשנותנים לארגון של צדקה, מה אנשים אומרים? הם הולכים לבדוק. תגיד לי, כמה, אתה יודע שהכל הולך שם לצדקה? מאיפה אתה יודע? ומתחילים לבדוק. למה כשהנותנים נותנים לצדקה, הם הרבה יותר בודקים? לפעמים אנחנו מסתכלים על זה בעין עקומה. למה? כשאתה נסעת לפה, לא שאלת לאן לוקחים את כל הכסף. כשעשיתם לאיזה טיול באיזה וילה, שבסוף שמינית, עשיתם את זה, לא שאלת איפה הולך כל הכסף. אבל פתאום, עכשיו כשאוספים לאיזה צדקה, פתאום, למה צריך כל כך הרבה? מה הנקודה? ולמה נקודה? ולאיפה הכסף? ולאיפה אני יודע שבאמת הכל יגיע לצדקה? אומר לנו רבי בר חמא, אני אסביר לך את התשובה. אמר רבי אבא ברכה, אתה לא יכול לעמוד על האופי של האומה הזאת. כשהם רצו לתת לעגל, זה הפורקן יצרים. ולכן, הם זרקו את הכסף, גם לא היה אכפת להם אם זה הגיע, לאן זה הגיע, לא היה אכפת להם. אבל כשהם נתנו למשכן, כל אחד רצה לדעת שהתרומה שלו הגיעה ליעדה. כשעוסקים בקודש, כל אחד רוצה לדעת שהיה לו חלק. כשעשיתי עגל, לא באמת היה אכפת לי אם יש לי חלק בזה או לא. נתתי את הכסף, גם נתתי יותר כי זה היה פורקן יצרים. כשפורקים יצרים, מאוד קל לתת. אבל כשעוסקים בקודש, כל אחד שואל, תגיד לי, השקל שלי הגיע? הוא הגיע ליעדו? או שזה הלך להוא שאסף את הצדקה? לא, אני רוצה לדעת שהשקל שלי הגיע באמת לבנות את המשכן. אני רוצה... למה? כי עכשיו אנחנו בונים את הקומה הרביעית. אחרי שהראיתי לכל העם, שאכפת לי מכל אחד מהם, אז מה קורה באוטומט? כל אחד מהם רוצה לדעת שבאמת השקל שלו הגיע אל הקודש. אז למדנו פה עכשיו 4 יסודות באיך אנחנו בונים עם. מסיפור הזוי, שמשה רבנו באמת, אבל באמת לא היה צריך לענות להם בכלל. אלא אם כן, אנחנו לומדים את 4 יסודות האלה. א',
שהוא נוגע לכל אחד ואחד בחיים שלכם. שקיפות, דבר ראשון שקיפות, כי זה כסף ציבורי. כסף ציבורי דורש שקיפות. תשובה שנייה, מנהיגות. אם אתה רואה שלא שומעים לך, אל תפיל את זה עליהם, אלא קח את זה פנימה. ומה כתוב? כל אדם שאין בו יראת שמיים, כל אדם שאין מרב נשמעים, זה אומר שאין בו יראת שמיים. לא שמישהו מערער על היראת שמיים שלך, אף אחד לא ערער על היראת שמיים של משה רבנו. אבל משה רבנו מלמד אותנו את הרב, מה צריך לעשות. אתה רוצה לייצר מנהיגות? קח את העם עליך, תראה להם שאתה בודק את עצמך. תוצאה שזה יהיה שהם יבדקו את עצמם. מסר מספר 3, כל אחד חשוב. לא סופרים את עם ישראל, בגלל שאם אנחנו נהיה מספר, אנחנו נרגיש חלשים. הייחוד של עם ישראל זה שכל אחד ואחד מהם חשוב. עם ישראל זה אף פעם לא היה גודל, אלא איכות. וכל אחד ואחד מכם הוא קריטי. בלעדיך או בלעדייך אין עם ישראל. עד כדי כך זה מה שאתם צריכים להרגיש. בלעדיכם אין, פשוט לא קיים עם ישראל. כי אם אתם פה, אז הקדוש ברוך הוא החליט, כמו שאני היום שבו נולדת, זה היום שבו הקדוש ברוך הוא החליט שאין העולם יכול להתקיים בלעדיך, זה פשוט בלתי אפשרי. אז מה התפקיד שלי? אז אי אפשר בלעדיי? זה מה שהקדוש ברוך הוא מעביר למשה רבנו מסר. לך רד כי שיחת עמך. הסיפור הוא לא סיפור שלך, אותך אני יכול לעשות לגוי גדול, הוא אומר לו, אבל הקדוש ברוך הוא מרומז למשה רבנו, אתה חייב לרדת, כי זה עם שלך, כי אתה צריך לדאוג שכל יהודי יהיה חלק. ולכן משה רבנו אומר, ואם עין וכן הנה מספרך, אני לא מוכן. בשום פנים ואופן, אני לא מוותר עליהם. ובדיוק כמו שעשה ארתורו קונסטנטיני, כי מה הוא עשה? כשאתה יוצר את היצירה הזאת, אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשאתה יוצר את היצירה הזאת, אז אתה מרגיש אפילו עם כינור אחד חסר. 1 מתוך 14 מתוך 150 כלים. אפילו עם אחד חסר, הקדוש ברוך הוא מרגיש. וזה המסר. וכשהמסר הזה עובר חזק, אז האנשים שואלים את משה רבנו, אז תגיד לי, אז איפה השקל שלי? איפה החלק הזה? ואז משה רבנו, אתה אומר לו, לאותו ילד שבא אליו ואומר, רגע, מכיוון שהחשבתי את השקל שלך, השקל שלך נמצא בבבי העמודים. אתה רואה את בבי העמודים של המשכן? שם השקל שלך נמצא. ואז כל אחד מרגיש את הקשר שלו למשכן. כשמייצרים את המעגל הזה, מייצרים עם. כי בתוך עם, תמיד יהיו את האנשים האלה שישמחו בעיניים עצומות על משה רבנו. אומר משה רבנו, וזה בכלל לא משנה אם יש אנשים כאלה, או שאין אנשים כאלה. המדרש לא מספר לי שהגיעו אנשים כאלה. המדרש מלמד אותי איך מנהיג צריך לחשוב. אתה תיתן דין וחשבון. 4 סיבות. שקיפות, מנהיגות, כל אחד חשוב, כדי שכולם ירגישו שהם רוצים להיות חלק מהעם הזה. ברוכים תהיו. רגע, למה אמרתי את כל זה לפני פסח? כי הפסח, זה היום שבו נהיינו לעם. זה היום שבו נהיינו לעם. ועוסקים המון במה? בליל הסדר, וביציאת מצרים, ובסיפור של הניסים. אבל במה לא עוסקים? מי הראשון שקרא לנו עם? פרעה. הראשון שקרא לנו עם היה פרעה. הוא זיהה כבר. מה הייחוד שלנו כשאנחנו נהיה עם. ומה הוא אומר שם? שימו לב. פן יהיה מלחמה, ונוסף גם הוא על שונאינו. אנחנו מפחידים אותם. אתם יודעים מתי אנחנו מפחידים אותם? כשמה אנחנו? כשאנחנו עם. כשאנחנו עם אחד. אותו דבר אומר, לא מזמן קראנו, ישנו עם, אומר המן, ישנו עם שהוא אחד. הדיפולט שלו זה שם אחד. אבל מה קורה עכשיו? מפוזר ומפורד בין העמים. הם לא מחוברים. הם לא מחוברים כי לא כולם מרגישים שייכים. וזה התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה שכל יהודי חשוב. יש לפעמים נטייה להגיד, אנחנו סבבה. אנחנו סבבה. משה רבנו לא עבד ככה. הוא לא אמר אני סבבה, ורוב החבר'ה חושבים כמוני. הוא אמר, אם יש 2 שהם שואלים אותי את השאלה הזאת, זאת אומרת, אולי הגיע הזמן שבמקום לשאול אותם, כמו שאמרתי לכם כבר כמה פעמים, במקום לשאול אותם, למה אתם מפריעים? למה אתם שום שאלה מעצבנת? במקום לשאול אותם למה הם מפריעים, הוא שואל, מה מפריע לכם? מה מפריע לכם? ואז הוא מגלה לנו 4 דברים שאפשר ללמוד מזה שמשה רבנו עונה להם. אם תסתכלו רק בשאלה למעלה, משה רבנו,
למה אתה עונה להם בכלל? מה זאת אומרת? יש כמה יהודים שזה מפריע להם? אז אני צריך להבין מה מפריע להם, ואני אתן להם 4 יסודות. איך גם הם יהיו קשורים לעם, כי כל יהודי חשוב, ואז גם הם ירצו להיות חלק מהמשכן. לכל אחד ואחד מאיתנו מכיר איזה אחד שיש לו מלא שאלות מעצבנות. תענו להם, בדיוק בשביל זה. תלמדו את היסודות האלה, כי ככה ניצור עם אחד. ברוכים תהיו, פסח כשר ושמח.